אני שחי על קינו נופל על הביט בלי סוף עד לפה כל זה היה רק אינטרו לא מתפקד אם אין פזמון אני לא רוקד מתפנק בבית עיקור באמצע יום כיפור נוסע לביקור בבית אבות הסדום מזקות עם יובי רמיקור כמה שאני מרגיש את הגול מיקור מתחייב על זה מכל הלב אין שום ביטול תנימור תוך 5 שנים עשיתי שוני וגם צוותא כבר עשיתי כולי אלמה כל עוד אני צייט כל עוד אבא לא יזרוקי מהבית תסתכלו עליי תבינו זה בחלוף אני בגוש אווירה למה לבבוקה וספרייט אז כמה יאללה נינג'ה של הראפ מי זה? מטפס למעלה לקצה הסקאלה היי אוי קחי מספר כפרה לא בא לך לא משנה מרגיש מעולה מישהו יגיש לי כוס תה להרטיב את הפה לא מעט לא מרפא הגרון טיפה יבש לי מדבר כזה מהר אני לא מרגיש את הפה שלי סתם אני לא ראפר שכאן לא עוד ראפר שפן לא מפונפן אני לבן כמו שפן אבל הראפ שמסודר כמו יומי תמיד לא נגמר גיא תגביר כבר מרגיש זר טבעוני רגיש במדבר תחזית ללילה במדבר תמיד קר עליף תחזית עם חזיר בר מתקרבל עם הגיטרה מתחת לקר מלא בקרמה די ואותר מעבר חלק במאה עבר אלא עדים מרקיד אותם על הבר ולמד שכל אחד מוריד את הבר כולם עושים מה שהמלך אמר מלך הוא עירום בוא זה לא מיינמר אז בוא תגיד לי מה נסגר כולם נשמעים אותו דבר זה כמו זה, רב שלו כזה, יותר זה מזה, אותו מחזה, מי עושה? לא בדיוק הבנתי מה קורה לא בדיוק הבנת את הקטע מטמטמת, לא קולט, חכה את אותו הפאנץ' כבר 9 פעמים ממש מה? לא, חסר ישע יש על מה לכעוס, כולם מדברים על איך והיא עושה רגע